שלום ליוזם החוק, איציק שמולי. שלום. בוא נתחיל רגע בפוליטיקה. אתה יודע שבסוף הממשלה תפיל את זה, כי ליצמן ונתניהו רוצים על זה את הקרדיט. זה מה שאמרו מיום ראשון עד היום. אני הבטחתי שהחוק הזה, אנחנו לא ניתן שהוא יעצור. וזה באמת מה שקרה. אני שמח שברגע האמת הכנסת התעלתה מעל כל השיקולים הפוליטיים הקטנים ומעל כל האגואים, והעבירה את החוק הזה שהוא איך בסוף. איך זה קרה באמת שהכנסת פתאום העבירה את זה? כי הרי אנחנו יודעים שהחלטות ועדת השרים מחייבות את הקואליציה. אז כמובן שיושב ראש הקואליציה פה מגיעה לו מילה טובה מאוד, מילה תודה גדולה מאוד, שברגע ההצבעה בתוך המליאה הוא הבין בעצם שלעשות מעשה כזה של הצבעה נגד החוק, ולמעשה להצביע נגד מתן הגנה לקשישים הסיעודיים, זה מעשה שלא יעשה, אפילו לא בשם הפוליטיקה, ומגיע לו מילה תודה גדולה מאוד. אז זהו, אני רוצה לחזור איתך דווקא ליום ראשון, כי 80 חברי כנסת תמכו בחוק הזה, וועדת השרים החליטה שהיא דוחה את ההצבעה. בוא תסביר לי איך קורה פער כזה. אני לא מצליח להבין את זה, אתה יודע מה, אירון? אני חושב שאם היה מדובר בסבתא או בסבא הפרטיים של מי שישב שם בוועדת השרים, חס וחלילה, אז ההצבעה שמתקבלת הייתה אחרת. ואני לא מבין איך אתה יכול לשבת בחדר, בידיעה שהיה תחקיר בערוץ 10 ובערוץ 2 ובידיעות אחרונות, וכל תחקיר הוא מטלטל, ואתה מחבר את כל התחקירים בקו אחד, אתה אומר לעצמך, המקרה הבא בדרך, וחייבים לספק הגנה הרבה יותר טובה. אז אני לא מבין מה הביא אותם. הם לא התנגדו לחוק, אבל הם אמרו שהם רוצים לדחות. כי ליצמן אומר, בהודעה שהוא שולח, הוא אומר, איציק שמולי יודע שאני אקדם את החוק הזה דרך תקנות שלא כמו הצעת החוק שלו. אז אולי באמת הכוונות שלו הן כוונות טובות. שמע, מאז התחקיר הראשון בערוץ 2, שהיה בדיוק לפני 3 חודשים, זה מה שליצמן אומר לתקשורת. לצערי, במקרה הזה, משרד הבריאות לא רק שלא עושה שום דבר כדי לפתור את הבעיה, וצריך לזכור שחלק גדול מהאשם זה על משרד הבריאות, שהפיקוח שלו כן. פה פשוט מתחת לכל ביקורת, אלא שהוא גם מסכל יוזמות של אחרים, וזה דבר חמור, אז אני בסדר, אם ליצמן מקדם, אני תומך בזה, העיקר שהדבר הזה יהיה. אז זהו, בוא נדבר לגופה של ההצעה, כי בחוק אתה מדבר על הצבת מצלמות שישדרו בשידור חי, גם בלילה, בכל המחלקות הסיעודיות. אפשר לראות בזה גם סוג של חדירה לפרטיות. הקשישים האלה אומנם צריכים הגנה, אבל גם מגיע להם שלא יצפו בהם ברגעים, איך נקרא להם, הסיעודיים. זה נכון, יש פה התנגשות בין שני ערכים, ולא צריך לטשטש את זה, בין הגנה על הקשישים לבין הפרטיות. אני חושב שלאור תמונת המצב בבתי האבות, צריכים לעשות יותר במובן של הרחבת ההגנה על הפרטיות, סליחה, על הקשישים. יחד עם זאת, אנחנו כן ממזרים את הפגיעה בפרטיות. א', אנחנו לא מתקינים בחדר אף מצלמה לפני שיש אישור של המשפחה או הקשיש. זאת אומרת שקשיש מספיק מרגיש בטוח בחדר שלו ובבית האבות, אומר, אני לא רוצה מצלמה ואין מצלמה. הדבר השני, אחת ההצעות שנשקלות, כן. זה שהמצלמות לא ישדרו לאף גורם חיצוני, גם לא למשרד הבריאות, הם רק יתעדו במעגל סגור, והיה וקם חשד להתעללות, המשטרה תוכל לגשת לסרט ולקחת אותו. טוב, בואו רגע נדבר על יושב ראש המפלגה שלך, שכתב בטוויטר שההחלטה של ועדת השרים לדחות את הדיון היא ליקוי מאורות מוסרי, אבל הוא לא הזכיר שאתה יזמת את החוק, ואתה צייצת שהוא קצת מעלים אותך. נראה לי הכנסת פריימריז לעניין, לא? אני לא, אני הייתי קצת מופתע, אבל עזוב, אני חושב שגם ליושב ראש המפלגה וגם לחברי המפלגה וגם לחברי הכנסת כולם מגיע כאן תודה גדולה. זה לא טריוויאלי ש82 חברי כנסת תומכים בהצעת החוק, בהצעת חוק כזו. כן. ואני חושב שבאמת זה מה שאני בוחר לראות לנגד העיניים, וכל השאר באמת פחות חשוב. טוב, נקווה שזה יתקדם. חבר הכנסת איציק שמולי, תודה רבה לך.